תגידו, היום כשאתם רואים הומואים מתחבקים ברחוב, הולכים מחובקים, אתם מקנים קצת שאתם חייתם בתקופה אחרת? ממש לא, אני... לא, אתה כן? קודם כל על זה שלא צריך לפחד. פחד מה? אתה מדבר על ללכת יד ביד ברחוב? בטח, על פחות מזה. מה? על זה שידעו שאני הומו. כמה זמן אתם ביחד? 47 שנה. איך הכרתם? מה הייתה הסיטואציה? אני הייתי ילד נחמד שגמר ללמוד בחיפה עיצוב, והגעתי לתל אביב, והוזמנתי למסיבה. וממול ישב איזה בחור צעיר נחמד, שאלתי מי זה, אמרו לי שהוא קצין בחיל האוויר, היה ברור לי שאפשר להביא אותו לאימא, אבל לא ידעתי מה עושים עם זה, והחלטתי שאני הולך. אבל לפני שהלכתי, ביקשתי מבעל הבית שייתן את מספר הטלפון שלי לגבר הצעיר הזה. גיורא, גם אתה קלטת את רפי ככה, כמו שהוא קלט אותך? לא. לא, אני מאוד לא התייחסתי. בעל הבית מיד בא ואמר לי, תדע לך שהבחור הזה רפי התעניין בך, ואמר לי לתת לך את המספר טלפון. ובאתי אליו הביתה, ונשארתי לגור באותו ערב. מה היה באותו ביקור? היה בקבוק ורמוט שלם שגמרנו, זה אני זוכר, ומצאנו עניין אחד בשני. אני חושב שגיורא היה אחד האנשים היותר מעניינים שהכרתי, והחברות הולידה, אני חושב, קשר שהוא עם העליות, עם הירידות, הוא נמשך לאורך השנים. אני חושב, בגדול צריך להיות איזו חברות ואיזו הערכה אחד לשני. ואהבה. המילה אהבה לא בדיוק אומר לי הרבה, כי אני אוהב נורא את החתולים שלי, אז אני אוהב גם את רפי. רגע, אבל זה אותו דבר, אהבת חתולים ולאהוב את רפי? לא, אבל אני אומר, המילה אהבה, לכן, מציין איזשהו רגש שהוא מאוד כללי, כי אני משתמש אותה, הנה, לחתול, ואני אוהב לכל ארטיק, ואני אוהב גם אותו, אז המילה היא לא טובה לי. לא היה לי צורך להגיד לגיורא, אני אוהב אותך. לא אמרתי אף פעם. אף פעם לא אמרת לגיורא, אני אוהב אותך? אני לא חושב שאמרתי. בעברית לא אמרתי. איזה עוד שפות יש? ספרדית. Yo te quiero mucho, שזה אני אוהב אותך, נכון? הרבה. אני אומר, זה אני, הרבה, אני אומר לו היום, אני אומר לו כל לילה לפני השינה. אז אתה כן אומר, פשוט לא בעברית. אוקיי, בסדר, בעברית אני לא מסוגל להגיד, ולא אמרתי אף פעם. אומרת לי יותר, ג'סט, התנועה, משהו, כאילו דברים כאלה. לא איזה אמירה אני אוהב. אני מתחלק איתו בחיי בכל. זה אהבה. אהבה היא לא להגיד למישהו אני אוהב אותך. זה אומרים אנשים כל הזמן. ועובדה, מתגרשים אחרי שנתיים. אולי הצורך הזה הודחק בגלל שאתם חייתם בתקופה שזה היה לא חוקי. יכול להיות. לא, שכבר היה מותר. אז לא היינו רגילים. כאילו, בסדר, אני אחרי, לא יודע, 15 שנה, שקרתי אותו, אז פתאום זה לא היה לי טבעי להחזיק לו יד ברחוב. גרתם שנים בתל אביב, לא הלכתם יד ביד? לא. בדור שלנו גרנו כל כך באמת בפחד מוחשי. כשהיה חוק במדינה מתקופת הבריטים, שמשכב זכר הוא בכלל אסור. שיגלו במקום עבודה שלי שאני הומו. ואז לסוף, זה היה הפחד הכי גדול. אני חושב יותר מההורים שלי ומזה, שיגלו בצבא שאני הומו. זה קרה לך? כן. יום אחד, הבוס שלי קורא לי לשיחה, הוא צריך לדבר איתי בזה, שהייתה שנה אנונימית שאני הומו. ואז התחיל פרשה עם צה"ל, שנמשך חצי שנה בערך. התחילו שיחות שכנוע עליי, שאני אשתחרר מרצוני. עכשיו, היה איזה מישהו בכיר, לא יודע, ביאקה, והוא ישב איתי ורצה, התחיל להסביר לי. הסכנה הגדולה שאני הומו, אני אומר, למה זה כל כך?
כי מישהו צעיר חתיך יפתה אותך. והומואים אוהבים ערבים. לכן אתה סכנה לביטחון. ומפקד חיל אוויר, הוא סגר את הדיון, זה קצין שלי, הוא על אחריותי, אבל הוא קצין שלי, ואני נותן לו את כל הגיבוי, והוא ישר. וניצחתי. לא משנה שאחרי 3 חודשים גמרתי את החוזה ועזבתי. ואז בעצם הצבא הוציא אותך מהארון, אפשר לומר. כן. אז מה החזיק אתכם ביחד כל השנים? התשובה שלי זה, האם אני אוהב את עצמי במערכת היחסים הזאת. אם הבן זוג הזה מוציא את הגיורה שאני אוהב. וגם כשהיו משברים בינינו, ופתאום עלה לי לראש, אולי ניפרד, אולי אני זה, אז הסתכלתי בעיניים האלה, האם אני אהיה אחר בלי רפי, וזה היה ברור לי שכן, והאם אני רוצה להיות אחר, או שאני מרוצה מאיך שאני היום. וניסינו כל מיני דברים, דרך אגב. מה זה אומר? מותר לי לספר. תראי, גיורא שהגיע מוקדם מהעבודה, כמה חודשים אחרי שהכרנו, הגיע לראות אם אני עם הכלב בגן העצמאות, ופגש מישהו, והתברר לו שאני מפרטט עם אותו בחור. ואז גיורא בא ורצה לקבל דין וחשבון על הנושא. לא בדיוק רציתי לספר את האמת, הוא הוכיח לי שאני נפלתי, אז בסוף סיפרתי מה קרה. אז זאת עלייה וירידה כדי לעלות מחדש, כדי ללמוד לקחים, דרך אגב. מה היה הלקח? שיש דברים שיכולים לקרות, אבל צריכים להיות כללים נורא ברורים מה מותר ומה לא. א', לא צריך להיות בסוד, אבל ב', שיש הבדל משמעותי בין סטוץ, כזה פלירטות עם מישהו, לבין לפתח מערכת יחסים, למשל, שאחד נשאר בחוץ. היה ברור שמערכת היחסים הזאת היא לא מונוגמית, על זה אנחנו מדברים? נכון. כן. בגלל שלא הלכנו לפי איזשהו מודל, זה היה לא תנאי בסיסי או כל כך קריטי שהבן זוג יהיה רק שלי. אבל זה היה לגמרי בסדר מבחינתך שלרפי יש לא סטיצים? כל המקרים. היו מקרים שהיה מריבה, כן? והיו מקרים שהיה לי בסדר. יש משהו. הרגע שמצליחים להפריד בין המיניות לבין החיים בכלל עם בן זוג, אז אני חושב אפשר לעבור את המערכת הזאת באמת עם כל העליות, כל הירידות. אנחנו אז לא ראינו את מה זה זוגיות, מה הזוגיות שלנו, במושגים של החברה הסטרייטית. אלא אנחנו אמרנו, אנחנו זה משהו אחר, אבל אין לנו מודלים. אז אנחנו צריכים להמציא את הזוגיות שלנו. אז בואו רגע נדבר על אותה תקופה שבאמת זה לא חוקי להיות הומו. מה זה עושה לנפש? במובן הזה זה היה תקופה מאוד מאוד קשה. כלומר, קודם כל התהליך, בכלל שאתה להגיע לשלב שאתה אומר לעצמך אני הומו, היה תהליך קשה. ואנחנו בדיוק הדור שעבר את התהליך מההתחלה עד הסוף. בסדר? כי התחלנו מסופר רדיפה לא הומואים, והכל מפחיד והכל בסוד והכל קשה לתקופה היום החופשית הזאת. יחד עם זה אני תמיד אומר שהמחיר ששילמו כדי להתקבל בחברה, זה היה לוותר על הייחודיות שלהם. אז באמת היינו אחרים. ההומואים היום רוצים להיות כמו כולם, כמו סטרייטים, רוצים להתחתן כמו סטרייטים, רוצים לגדל ילדים כמו סטרייטים, רוצים... אנחנו רצינו אחרת. אולי הומואים היום לא רוצים גם להיות מיוחדים, רוצים להיות באמת שווים. נכון, לא, אז אני אומר כדילמה, אני לא אומר שזה טוב או זה רע. קצת אני מרגיש כמו
באמת אמרתי, כמו מה שחושב היום מישהו שיבש ביצות בעמק ישראל. בסדר, ורואה את היום, אז ברור שהוא בעד כל מה שיש. אבל אצלו היו דברים שהיום אין. אנחנו יבשנו את הביצות, וההומואים האלה המחובקים יכולים ללכת על הכביש במצד הגאווה. אני באמת מרגיש ככה, כי באמת זה הדור, אנחנו עברנו את זה בדיוק.